2-9-5-1-05 בדבר פגיעה בזכות יסוד הקניין הכרוכה בתוכנית ההתנתקות מגוש קטיף נדחית. עתירה 2-9-5-1-05 בדבר גרימת נכות נפשית ביודעין נדחית. עתירה 3-9-5-1-05 בדבר שימוש בחיילים למטרות שיטור נדחית. עתירה 2-9-3-5-05 בדבר העתקת הקברים מגוש קטיף נדחית. למה אתה שם כיפה? מה זאת אומרת? בכוח העותרים, מר גלעד קורינלדי. מה זה, כל הטקסט של ההצגה שלנו לקוח מתוך הספר שלו. אני אגיד את זה לקהל באמת. כל הטקסט של ההצגה, לרבות מסמכים, פרוטוקולים, ציטוטי ישיבות, הכל ערוך מתוך הספר משפט נעילה. נראה לך שהוא היה נכנס לתוך השיגעון הזה אם הוא לא היה בן אדם דתי? השאלה היותר טובה היא למה אתה שם כיפה? עורך דין ליכט, מטעם הפרקליטות. תתפלא. השאלה יותר טובה היא למה את שמה כיפה? אני, כבוד השופט אדמונד לוי, כבוד השופט אליקים רובינשטיין. כבוד השופטת דורית בייניש. הרוב קובע. אפשר להתחיל? בית המשפט? במוצאי שבת, 9 באב, מיד עם סיום אמירת הקינות, התכנסנו כמה עובדים במשרד. במשך לילה לבן, עמלנו סביב השעון על הכנת העתירה. עם שחר ראשון פלטה המדפסת טיוטה ראשונה. המטרה שלנו הייתה להגיש אותה עד השעה 12 בצהריים בדיוק, אז נסגרות דלתות מזכירות בית המשפט. נכנסתי בדערה לחניון בית המשפט, ברקע נשמעה מהדורת החדשות. הלילה בחצות ייכנס לתוקף צו האלוף, גוש קטיף יהפוך לשטח צבאי סגור. בשעה 12 ודקה נכנסתי לתוך בית המשפט, חלפתי במבואת הכניסה על פני לוח הפסיפס העתיק של בית הכנסת בחמת גדר, ונכנסתי למזכירות בית המשפט. נתקבל. עתירה מספר 771-05. הרב שי ברכן נגד מר אריאל שרון, ראש הממשלה ואחרים. בדבר הריסת 26 בתי הכנסת שבגוש קטיף על ידי מדינת ישראל. המדינה מבקשת להרוס את בתי הכנסת. הרס המבנים אמור למנוע את ביזוים ובזיזתם של בתי הכנסת. המדינה תבדוק אפשרות לפרק חלק מבתי הכנסת ולבנותה מחדש, או כל אפשרות שתמנע הרס של בתי הכנסת בידי כוחותינו. הזמן דוחק מאוד, הדבר עלול לעלות בחיי אדם. האם פירוק בתי הכנסת שווה סיכון בחיי אדם? לא, אבל המדינה לא נתנה דעתה. לא התקיים דיון בנוגע לאפשרויות של שימור. אי אפשר, אי אפשר. אז העמדה העקרונית של התביעה היא שיהודים לא הורסים בתי כנסת. יהרסו בידי זר ולא בידי ישראל. אני מפנה לחוברת הנספחים ההלכתית, גדולי הפוסקים, אשכנזים, ספרדים, הרב הראשי לישראל. הרב הראשי? הרב אמר? אבל אני כבר הבאתי לכבוד בית המשפט את דעתו של הרב הראשי. הרב מצגר, דעת מיעוט. בדפי ההיסטוריה של מדינת ישראל הדיון הזה יחרט. אתמול נזרק חזיר למסגד חסן בק ביפו וכל העולם כולו נרעש. אני מבקש מהמדינה לעשות מאמץ. יש נציגים של הגברת קונדוליסה רייס, יש צוות שלם במלון אמריקן קולוני. בימים האחרונים התנהלו מגעים עם הנציגים של קופי ענן. הנשיא בוש אמר בשיחות סגורות שאם ארצות הברית הייתה מחריבה 26 כנסיות, כל אמריקה הייתה בוערת. אם שמעון פרס ייכנס לעניין, אולי ימצא גואל לבית כנסת אחד. בהסכמי אוסלו נחתם הסכם על קבר יוסף וכולם ראו את התוצאה. יש גם מגעים עם הוותיקן. הוותיקן? מגעים חשאיים. לכבוד עורך דין גלעד קורינלדי, הוותיקן מציע לפנות אל הרשות הפלסטינית ואל מדינת ישראל ולשמור על בתי הכנסת בגוש קטיף. בתמורה, הוותיקן מבקש את השליטה על חדר הסעודה האחרונה בהר ציון בירושלים. האם יש בעיה הלכתית בכך?
בצהרי יום חמישי, 25 באוגוסט, כונסה מועצת הרבנות הראשית לישראל לישיבת חירום שלא מן המניין. במהלך הישיבה הותחו דברים קשים ביותר ברב יונה מצגר, אף שכבר בתחילתה הוא הודיע שהוא חוזר בו מפסק הדין שנתן. מועצת הרבנות הראשית לישראל פונה למדינת ישראל לעצור את תוכנית הריסת בתי הכנסת, לפחות כמו שהיא נוהגת לגבי דתות אחרות. אנו מבקשים בדחיפות עיכוב ביצוע ודיון בהרכב מורחב. הפעם ישבה בדיון השופטת איילה פורקצ'ה, ילידת קיבוץ אשדות יעקב. פסיקותיה התקדימיות בדבר פתיחת בתי הקולנוע בירושלים בליל שבת, כמו כן כרסום שיטתי של הכוח של בתי הדין הרבניים, זכורים היטב. ניתן בזה סעד הראי המעכב ביצוע הריסת בתי הכנסת. התקיים דיון בהרכב מורחב של 7 שופטים. אהרון ברק, דורית בייניש, איילה פרוקצ'ה, אדמונד לוי, אשר גרוניס, עדנה ארבל ואליקים רובינשטיין. סעיף מהותי 5.2 מהצעת האמנה שגובשה באום לפני שנתיים. הריסה או חילול או פגיעה בכל אתר פולחן ציבורי יחשב כעבירה פלילית וכעבירה תרבותית כנגד האנושות. קודם כל, הרשות הפלסטינית איננה חברה באום. ואולי המדינה זוכרת את הנאום של נציג המדינה בפני עצרת האום? נו, בוודאי, בוודאי. העם היהודי שבמשך דורות נמנעה ממנו הגישה אל המקומות הקדושים ביותר בשבילו, רואה חשיבות רבה בעניין שמירה על המקומות הדתיים לכל הדתות. הדבר בא לידי ביטוי עמוק בחוק שנחקק בשנת 1967 לשמירה על המקומות הקדושים, שקובע מאסר לכל מי שפוגע במקומות הקדושים לדתות השונות. אנחנו מבקשים להציג בפני השופטים מכתב מאת הרב יעקב דוב בלייך, הרב הראשי לקייב ולאוקראינה. מה הקשר עכשיו אוקראינה? לכבוד עורך הדין גלעד קורנלדי. אתמול, בפגישה עם אנשי הממשל האוקראיני, לרגל יום העצמאות שלהם, נאמר לי מפורשות על ידי מר אולג ריבצ'וק, סגן ראש ממשלת אוקראינה, שהריסתם והחרבתם של בתי כנסת בחבל עזה מצדיק את עמדות השלטונות שבתי כנסת בעיירות באוקראינה שכבר לא פועלים במשך עשרות שנים, וכדוגמה בברד, דהורוביץ, לודמיר ועוד, אפשר להפקיע קדושתן ולא להחזירן לקהילות, וכן בבתי קברות יהודיים. יהודים מוסרים נפשם בכל העולם כדי להגן עליהם, והנה בממשל אשר בשם ישראל יכונה, באיזו זכות בתי כנסת, בתי אלמין ומרכזים קהילתיים יהודיים יהיו מעטה להפקר בעיני העמים? אני מבקש שתביא את דבר מכתבי זה לפני כבוד השופטים הנכבדים שיושבים על הדין בבית המשפט העליון בירושלים. עם כל הכבוד, איפה היו הרבנים עד עכשיו? אם הרבנים צריכים לעשות תשובה, הם יעשו. בטרם נגיע להכרעה, הרב שמחה כהן קוק, לפני משורת הדין. אנו מבקשים את כבודכם. אנא, חשבו על הדבר הזה שוב. כלל ישראל מוטל על כף המאזניים. כל אדם שיושב בכל קצווי תבל יראה שבולדוזרים עם סמל של מדינת ישראל הורסים בתי כנסת. איך נראה בעיני העולם? כל נוכרי יאמר לחברו שהוא מעולם לא ראה עם נבזה כל כך. אנא, חוסו עלינו. עם כל הכבוד, אני מבקש להחזיר את כבודכם לדיון המשפטי. מעולם לא נמצאה קואליציה כל כך רחבה שכולם מקיר לקיר קובעים שעדיף שבתי הכנסת יהרסו בידי זרים ולא בידי ישראל. אנחנו פונים פה אחד למדינה לשקול מחדש. פה אחד? דווקא חילול בתי הכנסת על ידי הפלסטינאים יכול לפגוע ביהדות העולם, במיוחד
בעולם הערבי. הטאבוי התערער, ויש לכך השלכות ביטחוניות. ראש השב"כ טוען שהשארתם של בתי הכנסת יכולה לגרום למוקד משיכה לישראלים רבים, תוך סיכון חייהם וחיי החיילים הממונים על כך. פסק דין. לדעת שופטי המיעוט, אדמונד לוי, עדנה ארבל ואליקים רובינשטיין, גורלם של בתי הכנסת בשטחים המפונים הוא נושא בעל משמעות אדירה וכבדת משקל, המצדיק אפוא בחינה נוספת של חוקיות החלטת הממשלה. לדעת ארבעת שופטי הרוב, לעומת זאת, אהרון ברק, דורית בייניש, איילה פרוקצ'ה ואשר גרוניס, חרף חשיבותו ורגישותו הרבה של הנושא, חשיבותו שהרי קדושת בית הכנסת חורגת מגדרה של הקהילה ביישוב ועם עניינו של הציבור היהודי כולו בארץ ובעולם, ואף משתלבת בתפיסה הבינלאומית בדבר ההגנה על המקומות הקדושים באשר הם. חרף זאת, לא מתקיימים תנאי סעיף 30 ב'. בתי הכנסת יהרסו. העתירה נדחית. מי שלא ראה, קבלת שבת בפרשת דברים תשס"ח בכפר דרום, לא יודע מה זה להכניס שבת. לא טעה מאודו טעם של כניסת שבת בשירה, במזמורי תהילים, בריקודים. העולם עתה מתחלק לשניים. מי שהיה בקבלת שבת, פרשת דברים תשס"ח בכפר דרום, ומי שלא היה. ומי שהיה שם, נזכור את התמונות האלה עד סוף ימיו. כולם צפופים צפופים, מדובקים יחד בשבט אחים גם יחד. דברי שר הביטחון שאול מופז בישיבת הממשלה, נתבשרתי ש12 ממבני בתי הכנסת אי אפשר להרוס אותם אלא על ידי פיצוץ חומר נפץ, ונתקשיתי לתת את ההוראה לצה"ל. לא יכולתי לתת את ההוראה. מבקשי ביקורת, ציניקנים, יאמרו ששיניתי את דעתי. אבל אם יאמרו כך, נקבל זאת באהבה. טרם עלה השחר, ועם התפשטות השמועות על נסיגת כוח צה"ל, פשט אספסוף פלסטיני על אזור גוש קטיף וחרב, והחלו בביזה וניתוץ של כל העומד בדרכם. תוך דקות אחדות הציא תיאמון ואלה באש חלק מבתי הכנסת, כשהשוטרים הפלסטינים עומדים מנגד.